שלום וברוכים הבאים לגיימרספק, אני שי וזה דין איתי, ואנחנו בפודקאסט השבועי שלנו, כן כן, כמו ששמעתם, אנחנו מתחילים בעצם מהשבוע להתחיל ולהקליט לכם פודקאסטים שבועיים. אנחנו הפודקאסט הראשון שיוצאים לייב, וברוכים הבאים לסוגרים שבוע. כן כן, אז בעצם הפודקאסט הזה שאנחנו הולכים לדבר עליו היום ביחד עם דין, אנחנו בעצם לוקחים נושאים שהיו במהלך השבוע, ואנחנו בעצם מקבצים לכם אותם לזמן מסוים שגם דין וגם אני נוכל לדבר עליהם. אז אנחנו קראו כמה דברים מאוד מעניינים השבוע, אז אנחנו נתחיל באחד הנושאים הכי חמים שבעצם קיימים כרגע בשוק, וזה בעצם סייברפאנק 2077 קיבל עדכון נוסף חדש לקונסולות הישנות, ותאמינו או לא, עכשיו אפשר לשחק אותו. אפשר, כאילו תגדיר אפשר. בוא נגיד שהחוויה היא לא החוויה הכי נעימה בעולם. זה לא משהו שהיית נהנה ממנו. תראה, כל עוד אין כל כך הרבה בגים וה-FPS שורד לנו על 30 FPS, כאילו בוא נתחיל מזה שהמשחק פלייאבל, אוקיי? פלייאבל, בסדר, אני מקבל את זה, פלייאבל, נכון. אז לא, עבר כבר זמן, כן, עבר כבר זמן מאז שהעדכון הזה יצא, פשוט עדכון של מה קורה עם סייבר פאנק, כי כל הזמן באמת החברה עובדת עליו, CD Projekt Red, ובאמת מנסה לעשות שהמשחק גם יהיה שחיק, כמו שאמרת, על הקונסולות דור קיים או דור קודם, איך שתרצו לקרוא לזה. כרגע על הפלייסטיישן 4 ועל האקסבוקס 1 המשחק שחיק. מה זה אומר? יש לכם בערך כאילו 30 FPS יחסית רצוף, אבל אם אתם מגיעים למקום שיש בו הרבה אקשן, הרבה אנשים, הרבה דמויות, אתם תחוו ירידת FPS, וזה נראה באקסבוקס 1 זה נראה ממש רע, כאילו זה עומד על בערך 13 FPS, משהו מגעיל, ובפלייסטיישן 4 4 פרו זה עומד בערך על 20-25 כזה, משהו כזה, שזה גם די מבאס. ונגיד אם אתה, אוקיי, כן, יש, כאילו יש לזה מלא בעיות, ונגיד אם אתה מגיע נגיד לבניין, שזה משהו שמיטב אמר לנו חבר צוות, הוא מגיע לבניין, אתה רוצה להיכנס לבניין, זה המשימה שלך, אתה אשכרה צריך לחכות שהבניין אשכרה יתרנדר לך, ואז אתה יכול להיכנס לך אליו, אתה צריך לחכות איזה 10 שניות, 15 שניות כזה, משהו No. Yeah, אני באמת מקווה שהם עושים ויעשו עבודה טובה. הם אמרו שבאמת בזמן הקרוב הם הולכים להוציא כמה פאצ'ים כדי שבאמת יתקנו את זה, גם את זה וגם את המשחקיות הנוספת, גם במחשב יהיו בגים וכל מיני. והם, כמו ש-CD Projekt עושים בדרך כלל, הם גם יוציאו, הם אמרו שהם מוציאים גם DLC חינמים בעתיד ודברים כאלה. אני מניח שהם כן יסדרו את זה, אני מבין שיש להם גם כמה בעיות שם של מהממשלה עצמה שמחייבת אותם אשכרה לתקן את הבאגים, אם לא הם יקבלו קנס. אני פחות יודע על זה, אביחי מתמקד בזה יותר, גם חבר צוות שלנו, אבל מי שרוצה יכול לכתוב לנו בתגובות, ואביחי בכיף ירשום לו על זה בגילה. וכן, זה פשוט מדהים לראות את החברות האלה, זה לא מתאים לסידי, כאילו, הם עשו אחלה משחקים, באמת, יכול להיות שזה עניין של המעבר לדור הבא, כאילו, שהם ניסו להשקיע יותר בגרפיקה, ובאמת לתת את הרף הגבוה של הגרפיקה שיש בעצם בפלייסטיישן 5 ובאקסבוקס 1S, סליחה, אקסבוקס SX. כן. אקסבוקס סיריז אקס. סיריז אקס. לא סיריז, סיריז אקס. כן. אבל עדיין, כאילו, אתם עושים פורטים, בואו תיתנו פורט כמו שצריך. כן. אתם לא יכולים להוציא סתם משחק ככה ולזרוק אותו לשוק ולהגיד הלאה בבאלה. יש היום עדיין הרבה מאוד אנשים שנמצאים עם הפלייסטיישן 4 והאקסבוקס 1, כי א', אי אפשר למצוא את הקונסולות האלה בשוק כמעט היום, שגם זה קטע. שימו לב שבארץ הכמות אנשים שעולה מלקנות באמת ממקורות שמחול או מכל מיני אנשים שהמחירים שלהם פשוט לא הגיוניים. למה? למה אתם עושים את זה? כאילו, תחכו. נכון, יש בעיה שמלאי, נכון, יש המון סיבות, אבל חבר'ה, עוד אין מה לשחק.
לאן אתם מוצאים? אתה יודע, גם לאבי יש פלייסטיישן 5, והיום אמרתי, אוקיי, בוא נשאל אותו, מה הוא עושה בכלל עם הפלייסטיישן 5? אז נכון, היום ואתמול הוא משחק בדסטרקשן אול סטארס, היום ואתמול לפני יומיים, ופשוט חוץ מזה, זה פשוט מלא אבק, אין מה לעשות, כאילו המשחקים שיצאו אליו, זה משחקים שכבר שיחקת בפלייסטיישן 4, אם היה לך את הפלייסטיישן 4, וזה משחקים טובים, הם אחלה, אבל שיחקת בהם כבר, אז אין לך מה לעשות, אז פשוט קונסולה עומדת ולא עושה כלום. משחקים במחשב. אז דין, איך אנחנו מתמודדים עם העניין הזה בעצם שאין מלאי של הפלייסטיישן 4 או אקסבוקס סיריז אקס? אני יודע שאתה נגיד נורא מחכה לפלייסטיישן 5. כן, ממש מחכה לפלייסטיישן 5, אבל פשוט מאוד מחכה. כאילו, אין לי שום דבר שבאמת גורם לי עכשיו לצאת ולקנות פלייסטיישן 5, במיוחד לא מהסקלפרס, מהספסרים, שלוקחים מחירים באמת קפואים. נגיד, היום הסתכלתי באתר של סטוקאקס, וראיתי שהמחירים שם זה 800-900 דולר לפני מע"מ ומכס, אז זה אומר שייצא בערך מחיר של 3,500-4,000 שקל, ולגרסת דיסקים, אבל זה מחיר גבוה מאוד. ובעצם כשאתם קונים באמת מספסרים, אתם בעצם נותנים להם אישור לקיום שלהם. אתם ממשיכים לגרום להם להמשיך לקנות קונסולות, שבעצם הם ימכרו במחיר יותר גבוה. ואז מספר הקונסולות שסך הכל יש מאוד קטן. אז אל תקנו מספסרים, אין לזה שום יתרון, חוץ מכמובן לתת להם כסף, שזה יתרון בשבילם, אבל חיסרון לכל צרכן נורמלי. אז תחכו. אתה יודע, קראתי באיזה מקום שהם מנסים, חברות מנסות בעצם עכשיו למנוע מספסרים לקנות. כלומר, אם הם רואים שיש כמות מסוימת של קונסולות או גם הכרטיסי מסך והמעבדים של AMD שגם חסר במלאי ואין, הם פשוט עוצרים את ההזמנות. אני חושב שזה ממש ממש חכם. אבל מה זה אומר לעצור את ההזמנות? כי בתכלס איך אתה יכול לדעת כשזה סקלפרס? נגיד יש להם מלא משתמשים שדרכם הם קונים את כל הקונסול, את כל הדברים, אז איך באמת אפשר למנוע את זה? אני לא יודע ספציפית, אבל יכול להיות שעל PIP מזוהה, או לחלופין, אתה יודע, רואים כמות מסוימת שנשלחת לאותו כתובת, או בטוח יש להם דרכים. אני ספציפית אין לי מושג. אבל זה מעניין, כאילו, זה אשכרה פתח פה איזה קטע של מן רובד נוסף שלא היה עד היום בחנויות ובחנויות האלה, כאילו של הגנה. שהם רוצים להגן ולעזור לצרכנים להתמודד עם כל הבלגן הזה, וזה קטע מעניין, כאילו, זה משהו שאני לא חושבים עליו, ובאמת, עד לקוביד, לא היו כל כך הרבה הזמנות אינטרנטיות, היו הרבה מאוד אנשים שהגיעו לחנויות וקנו משם ישירות, אבל תחשוב על הכמות המטורפת של הקנייה באינטרנט בעקבות הקוביד. הכל עבר לקניות באינטרנט בגלל הקוביד. בדיוק. אני לא זוכר מתי פעם אחרונה הלכתי לקנות משהו, הכל דרך האינטרנט, חוץ מסופר כמובן, אבל כל הדברים, הכל באינטרנט. כן. זה מה שהקוביד עשה לנו. ואם אנחנו מדברים כבר על הקונסולות החדשות, אז סוני שחררה בעצם פאץ' חדש לפלייסטיישן 5, לגוד אוף וור שהם שחררו ב-2018, בצורה חינמית, רק בשביל שאתם תוכלו ליהנות מגרפיקה יותר טובה. אז כן, כן. פשוט מאוד, כאילו, הם פשוט ישבו על זה, עבדו על זה כמו שצריך, ועכשיו אפשר לשחק, כאילו, אני לא יודע בדיוק את הגרפיקה, נראה לי 4K, אם אני זוכר נכון, וכאילו, בפלייסטיישן 5 הזה 4K ו-30 FPS, או אם אתם מעדיפים גרסה שתרוץ לכם יותר מהר, אז יש לכם את ה-60 FPS, אבל ברזולוציה יותר נמוכה. אבל עדיין לשחק במשחק הזה שהוא משחק יפהפה, אם לא יצא לכם לשחק, הוא באמת ממש ממש יפה, ממש כיפי, ופשוט משחק מעולה, אין לי הרבה מה לפרט עליו כי הוא פשוט כל כך טוב. אז אם עוד לא שיחקתם, יש לכם עכשיו אחלה של הזדמנות, ולבעלי פלייסטיישן 5 אתם מקבלים אותו בחינם. כן כן, אם לא ידעתם את זה, יש לכם את ה-PS Collection, אז שבו אתם משחקים, מקבלים מלא משחקים של פלייסטיישן 4 שיצאו והולכים לצאת גם לפלייסטיישן 5, ופשוט משחקים. אז אתם יכולים עכשיו להיכנס, להוריד אותו בחינם למי שיש פלייסטיישן 5, וגם בפלייסטיישן 4 נראה לי יש איזשהו שדרוג בגוד אוף וור, לא בטוח בזה, אבל בטוח בפלייסטיישן 5 אתם יכולים ליהנות ממש למי שיש. תגיד לי, ראיתי בחנות
בנוגע למשחקים של פלייסטיישן 4 ופלייסטיישן 5 וזה, למי שיש לפלייסטיישן פלוס, מופיע באתר את האופציות של המשחקים החינמיים, ואז למטה יש לפלייסטיישן 5. אפשר ללחוץ עליו וכבר להוסיף את זה ללייבררי גם כשאין לך לפלייסטיישן 5? אז זהו, אתה צריך להבדיל בין המשחקים שיוצאים לפלייסטיישן פלוס לבין ה-PS Collection, שה-PS Collection מגיע רק עם הפלייסטיישן 5 כשקונים, והפלייסטיישן פלוס זה המנוי החודשי באמת שאתה עושה לפלייסטיישן, ושם כן, נגיד סתם דוגמה, החודש יצא Destruction All Stars, לי יש פלייסטיישן 4, אתם לא רואים את זה, אבל פשוט אפשר להוסיף, אני יכולתי להוסיף אותו לספרייה שלי, למרות שאני לא יכול כרגע לשחק בו, וזה אחלה, אז יום אחד כשיהיה לי פלייסטיישן 5, יהיה לי כבר משחקים לשחק בו. אבל יום אחד, לא סקלפרס, לחכות, יום אחד. כן, זה מצחיק אותי שאיש פה כל פעם דוחים את הזה, אבל זה לא באשמתם. כאילו הלוואי והם היו מאוד רוצים שזה יגיע ולמכור, אבל כן, זה פשוט, זה נורא כל הסיפור. כן, כן, זה סוני העולמית, וכרגע פשוט ישראל אין מה לעשות, אנחנו מדינה קטנה, אז אנחנו הכי, ממש פחות מתועדפים, וכרגע השמועות אומרות שבערך באזור אפריל אמורים להגיע עוד קונסולות לארץ. אז נקווה לטוב. כן, כן. אז שמעתם? לא לקנות עדיין מספסרים, חכו לפחות עד אפריל כדי שבאמת תקבלו את המחיר האמיתי שזה אמור לעלות. ואם מדברים על עדכונים, אז עוד חדשה שאלתה, קונטרול גם קיבל עדכון של גרפיקה. כן, פשוט תענוג, תקופה טובה. פשוט, כאילו, חוץ מהקורונה, תקופה טובה. אני אוהב לראות שחברות משקיעות במשחקים שלהם. גם קונטרול הוא לא משחק חדש שיצא, אבל קונטרול, מי שלא יודע, בודקים, המון המון אנשים בודקים את המחשב שלהם, או את הקונסולה, או כל דבר על קונטרול, כי יש לו פשוט המון פיצ'רים, גם של ריי טרייסינג, וגם של גרפיקה ברמה מאוד גבוהה. אני חושב שהוא המשחק, בין המשחקים היחידים שאתה יכול להריץ על אשכרה 8K, אם המחשב שלך מסוגל לעשות את זה, וזה פשוט פסיכי. מטורף, לא ידעתי את זה, גדול. וזה זה שהם עכשיו שדרגו עוד את הגרפיקה ונתנו לו עוד את המקום שלו, זה מגניב, לאללה. זה שזה חלק מהאקסבוקס גיים פאס, זה בכלל משהו שהוא מעולה, אז לכל אלה שיש את האקסבוקס גיים פאס יכולים ליהנות מקונטרול עכשיו אם אתם רוצים. דבר אחד שהבנתי שזה קאץ', זה הגודל של המשחק. אז על פי מה שדיווחו, דין יתקן אותי פה אם אני טועה בגדלים, האקסבוקס סיריז אקס שוקל בסביבות העדכון של הקונטרול אחרי זה, זה משהו כמו 40 ג'יגה? כן, 45 אם את זוכר נכון, כן. משהו כזה, ובפלייסטיישן, שימו לב, 24? בערך איזה 25-26, משהו כזה. משהו כזה, כן. יש פה הבדל של 20 כן. ג'יגה בייט. זה מלא, הבדל מטורף. זה עוד משחק. כן, ואז כאילו זה מחליש גם את הכוח של האקסבוקס באיזשהו מקום, כי מה היתרון הגדול של האקסבוקס? שיש לך מלא זיכרון, ואז זה באמת חתיכת יתרון, אבל פתאום באים סוני ואומרים, אבל רגע, יש לנו דרך לכווץ את כל המשקלים של המשחקים, ולהוריד אותם לכמות ממש קטנה, ככה שתוכל דווקא גם עם הכמות הנמוכה שיש בסוני, לשחק מלא משחקים בסוני 5, שזה מגניב. אותי מעניין משהו אחר. כאילו גם העניין של הגדלים, כן? אותי מעניין אם זה משפיע גם על המשחקים עצמם. כאילו האם המשחק, עכשיו משחק שיוצא של ל-XSX לעומת הפלייסטיישן 5, האם זה נכון גם לדברים כאלה? כאילו האם עכשיו משחק שנגיד יצא Assassin's Creed הבא, אוקיי? האם באקסבוקס החדש הוא יהיה נגיד 90 ג'יגה ובפלייסטיישן זה יהיה 50 ג'יגה? זה אמור מוזר. להיות הבדל של 40% במשקל, וזה רק בגלל, אבל לא, אתה לא אמור להיות הבדל באיכות. מבחינת איכות הפלייסטיישן יעשה באמת את מה שהוא יכול והאקסבוקס יעשה את מה שהוא יכול. ההבדל היחיד מבחינתך זה רק הנפח, כמה הוא שוקל. כן, כי זה אשכרה סוני והקיבוץ קבצים. זה אשכרה כן. ממש אומר לך שיש לך פה עניין של כאילו אתה בפלייסטיישן 5 אתה אשכרה יכול לשים יותר משחקים בו זמני, כן? כאילו זה תלוי. כן. זה תלוי, כי יש לך נפח יחסון הרבה יותר גדול באקסבוקס סיריס אקס.
אז תלוי בזה. זה נכון. זה נכון. לכל דבר יש יתרונות וחסרונות, כן? נכון. אז יש לך את היתרון של סוני עם הקיבוץ, ויש לך יתרון של אקסבוקס עם הגודל. ודרך אגב, המשחק קונטרול ספציפית גם מגיע לחודש בחינם ל-PS פלוס. אם לא שיחקתם את הקונטרול, זה הזמן, זה הזמן ללחוץ למטה על הקישור ולהביא אתכם להורדה של המשחק. זה משחק שחבל לכם על הזמן, חברי צוות שלנו מתפצלחים ממנו. הם מאוד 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 אוהבים אותו, וכל פעם שיצא לו מזמן DLC חדש, חבל לכם על הזמן, הם עפו עליו ברמות. אז שווה לעקוב ושווה להסתכל על זה. ואם כבר דיברנו על באמת על על המנוי ועל ה-Xbox Game Pass ועל ה-Xbox Games with Gold ועל הפלייסטיישן החינמי, אז ה-Games with Gold לפני ממש ממש לפני לא מזמן, בואו נראה, אני אגיד לכם בדיוק, טוב שיש לנו אתר, ב-23 לראשון, אוקיי, ממש לפני שבוע וקצת, העלאת מחירים של ה-Xbox Live Gold, לפחות לכמה שעות. אז כן. מייקרוסופט ניסו לעשות תרגיל מעניין, הם ניסו להעלות את המחיר של ה-Xbox Live Gold רק שלו, אוקיי? רק שלו ספציפית, האמת שאני לא יודע כמה הם העלו את זה, ל-$80 או משהו בסגנון, מהסיבה הפשוטה שהם פשוט רצו יותר כסף. או לדחוף אנשים גם לקנות את האולטימייט, זה גם נכון. או לדחוף אנשים לקנות את האולטימייט, זה גם נכון. לא רק את האולטימייט, האולטימייט זה גם ה-PC וגם ה-Xbox, אבל יש אנשים שאין להם לא את זה, כאילו לא רק, רק אחד מהם, אז הם באמת, כאילו, פשוט לקנות את ה-Xbox Game Pass עצמו. הרעיון אבל, שאנשים פשוט התפצלחו בעקבות הניסיון הזה, והציפו את הטוויטר של Xbox, בזעם, ואקסבוקס אמרו, אוקיי, טעינו. זעם זה עוד בקטנה לתאר את מה שהיה שם. אשכרה. טעינו, סליחה, מחזירים את זה חזרה. תשמע, כשחברה גדולה כמו מייקרוסופט באה ואומרת, סליחה, טעינו, זה מרשים. כן, בטח, בטח. הם עשו החלטה כאילו שהיא לא הייתה טובה, שדי פוגעת בצרכן, עוזרת להם, אבל פוגעת מאוד בצרכן. ואשכרה התנצלו וחזרו בהם, שזה באמת צעד מאוד מכובד. באמת כל הכבוד להם על זה. זה... בעיניי זה פשוט מטורף. כן, כן. ולדעתי כאילו מה שהכי, כאילו, גם, אתה יודע, על הידיעה שקפצה אחרי זה, כאילו, זה משהו שתכננו להוציא בכלל רק עוד כמה חודשים, לא תכננו עכשיו לספר על זה, אבל בגלל הבקלש המטורף שהיה עכשיו, הם החליטו להודיע שכל המשחקים שהם בעצם בחינם, נגיד כמו פורטנייט או וורזון, לא יצטרכו יותר את המינוי שלכם שתעשו לאקסבוקס לייב. אז בעצם אתם יכולים, אם יש לכם אקסבוקס, עוד כמה חודשים, לשחק בחינם במשחקים האלה, בלי צורך בתשלום ספציפי למייקרוסופט, כדי לקבל כביכול את האינטרנט של מייקרוסופט. אז זה מטורף גם. כן. שמע, אני ממש אוהב את הרעיון הזה של האקסבוקס גיים פאס. זה ממש נטפליקס למשחקים. כן, יש לך מגוון של משחקים, איזה יותר מ-100 משחקים, שאתה יכול פשוט עכשיו ללכת, להוריד אותם, ולשחק. פשוט ככה. האם זה על המחשב, יש לך את באמת הגיים פס אל המחשב, אם אתה על האקסבוקס, יש לך את הגיים פס אל האקסבוקס, ואם אתה רוצה סתם בשביל הכיף את שניהם, אז באולטימט יש לך אשכרה גם למחשב וגם לאקסבוקס, אז... ואתה יכול אשכרה לסחרן סייבס, הבנתי, נכון? כן, אתה יכול. בין המחשב לקונסולה אתה יכול. זה אותו עושה. כן. לדעתי זה ממש מגניב. כן, יותר ויותר חברות נכנסות לזה, גם אמזון עכשיו נכנסת לדבר הזה, הם השקיעו משהו כמו 500 מיליון שקל על המחלקה שלהם של יצירה של בעצם מערכת סטרימינג של משחקים. ואתמול או שלשום הכריזה גוגל
שהיא סוגרת את סטדיה. לא. לא, היא לא סוגרת. כמעט, כמעט, לא סוגרת לגמרי את סטדיה. היא לא סוגרת את השירות של סטדיה. היא סוגרת רק את המחלקה שהייתה אחראית על פיתוח משחקים, מה שנקרא, כאילו, של גוגל, אוקיי? לתוך המערכת של סטדיה. הם הבינו שפשוט לא עושים את זה טוב. נכון. בעצם גם נראה לי שלא יצא להם בכלל משחקים משם, נכון? לא היה עדיין. הם סגרו את, הם סגרו את הסטודיו בלי להוציא משחק אחד. בלי אפילו להוציא משחק אחד, זה מטורף. אבל תשמע, הם כנראה פשוט הבינו שהם צריכים להתמקד יותר בטכנולוגיה של סטדיה, כרגע לפחות. והם הכריזו, אנחנו הולכים להיות, להוציא יותר משחקים של third party. אוקיי, מי שלא יודע, third party אומר בעצם של חברות משחקים אחרות. Ubisoft, Warner Brothers, Bethesda, כל הגדולות. הם כן מכניסים את המשחקים האלה לתוך המערכת שלהם. הבנתי דרך אגב שסייברפאנק 2077 כן עבד טוב על סטדיה. שתדע. זה כן אבסורדי, אבל כן. זה הקונסולה היחידה שהצליחה להריץ אותו בצורה טובה. ישר בהשקה. זה אומר דרך אגב שהם עשו שם איזה מניפולציה כלשהי שבאמת גרמה לזה כאילו להיות טוב. שזה מעניין, כאילו היא כאילו הזנה את המשחק, כביכול. כן. זה מה שגוגל עושים, הם עושים כאילו דברים, כאילו טכנולוגיה בצורה טובה. כן. אז אני חושב שהשיקול שלהם כרגע לעצור ולעשות את ה... כאילו לעצור את הסטודיו הפנימי שלהם, אני חושב שזה רעיון טוב. כן, אבל מצד שני, אתה יודע, בתור... אני נגיד בתור צרכן, עצוב לי. כי כביכול היה יכול לצאת לך משם אחלה של משחקים, כי היה לך באמת סטודיו יחסית גדול, נראה לי זה 300 מפתחים של משחקים, ועכשיו כמובן הם כולם מאבדים את העבודה שלהם בגלל זה, והיה יכול לצאת לך אחלה משחקים משם. אנחנו לא יודעים מה היה יכול לצאת משם, אבל כביכול זה הפסד גם לצרכן. נכון, הם מתמקדים, כן, הם מתמקדים באמת, באמת בתמיכה של משחקים צד שלישי, אבל עבדה. תראה, גם האקסבוקס Game Pass, אוקיי? אם אתה חושב על זה, הרוב באמת הוא third party. כאילו, יש לך שם את המוצרים של אקסבוקס, למרות שאני לא חושב שיצא משחק כאילו בלעדי או מבית היוצר כאילו של אקסבוקס של מייקרוסופט בשנים האחרונות. רגע, רגע, למה? פלייט סימולטור 2020. נכון. כן, נכון. מייקרוסופט פלייט סימולטור 2020 יצא באמת שנה שעברה, אבל זה סימולטור. כאילו, אני מצפה לגירס אוף וור, לאילו, תן לי את הדברים האלה מבית היוצר של מייקרוסופט, אלה דברים שאני רוצה לראות. נו, אז רגע, יש לך את אילו אינפינית, עוד כמה חודשים אני חושב, אמור לצאת השנה. עוד כמה חודשים, די? אני לא סגור על זה בדיוק, זה לא אמור להיות השנה? הם תחו את זה משנה שעברה? אני די בטוח שזה... הכריזו על זה כבר לפני כל כך הרבה זמן, כאילו, תוציאו את זה כבר. תחיל רבק, תוציאו את זה כבר. רגע, שוב, אבל אל תלחץ עליהם, שלא יקרה שוב איזה סייברפאנק 2077 עם הילו, שחס ושלום, קחו את הזמן, באמת, קחו את הזמן, תוציאו לי משחק טוב שאני אהנה ממנו, לא יהיה לי תלונות. תוציאו משחק שהוא לא טוב ושלא רץ, יהיה לי המון תלונות על זה. דינה, ידעת שגם למייקרוסופט יש שירות של קלאוד גיימינג? אתה יודע בכלל מה זה קלאוד גיימינג? מעבר, כאילו, אני זורק פה את המונח הזה, אבל ספציפית, אתה יודע מה זה קלאוד גיימינג? כאילו, אני מניח שירות שפשוט אתה נכנס, נקרא לזה לאתר או לאפליקציה שלהם, ופשוט משחק משחקים. דרך המחשבים שלהם בקלאוד. אני מניח, מניח. זהו, זה בדיוק העניין. הרעיון הוא שיש בעצם חוות מחשבים אצל החברה הזאת, אוקיי? כמו לדוגמה אצל גוגל במקרה של סטדיה, או מייקרוסופט במקרה של האקס קלאוד. אוקיי? ובעצם הם מחזיקים שם את כל החומרה ואת כל המעבדים ואת כל ה-GPU'ים וכל הכוח בעצם שצריך בשביל להפעיל את המשחק כמו שצריך ולהריץ אותו כמו שצריך, והם בעצם משדרים את זה אליך לתוך המחשב או טלפון. אוקיי? אז כל עוד יש לך חיבור יציב של אינטרנט, ישראל, בדיוק מה שחשבתי עכשיו, ורוחב פס טוב,
אז אתה יכול לשחק בעצם מכל מקום. עכשיו, עם הכניסה של ה-5G, המהירות שזה אמור לתפוס, ה-5G, היא פשוט יקפיץ את ה-Cloud Gaming באופן כללי בצורה פנומינלית. תחשוב שהאשכה מכל מקום יכול להתחבר ל-Xbox Cloud הזה, ככה, אני משחק Assassin's Creed על הטלפון שלי. גדול, גדול. אתה יוצא להפסקת צהריים, פשוט מוציא את הפלאפון ופשוט משחק. זה תענוג. תשתה, אמרת שאני יוצא לארוחת צהריים. אנחנו בבית כבר חודשים. זה ארוחת, מי יוצא לארוחת צהריים? הכל סגור בחוץ. מזמין עליי הביתה. בראש שלי נדמיין שהמצב נורמלי, אפשר לצאת, אפשר לעשות. בראש שלי נדמיין את זה, בפועל, אני בבית. מבאס. כאילו, יודע מה? אני מתלבט. כי בתכלס, בתור גיימר, אני לא יודע כמה אני מתבאס על הסגר הזה, כביכול. בתכלס, אתה יודע כמה משחקים שיחקתי בזמן האחרון? וואו. אני לא יודע לספור. יותר מדי. אני אגיד לכם משהו על דין. דין עדיין בתואר, ואני שומע, אני חושב כבר איזה 5 שנים, כן, כן, אני מסיים את התואר שלי שנה הבאה. עכשיו אני יודע למה. תקשיב, לא, אוקיי, נכון, נכון. זה, זה, זה באמת אחת הסיבות שאני מתעכב בתואר. זה. תקשיב, פעם, נגיד, הסמסטר הראשון שלי, עכשיו, שאני מאוד לחוץ ורוצה להצליח במבחנים, רוצה לעשות דברים, ואז יש לי עם הולדת, ואח שלי מביא לי את Fallout 4 לפלייסטיישן 4. בתקופת מבחנים. מה אתה מצפה שאני אעשה? שאני לא אשחק בו? שאני לא אסיים אותו? ברור שאני אשחק בו ואסיים אותו. אני לא יודע איך, גם סיימתי במבחנים בסמסטר הזה, אבל לפחות סיימתי גם את Fallout 4, והייתי מבסוט על החיים שלי. זה מדהים בעיניי, אבל כן, אתה צודק לגמרי, כאילו הזמן הזה של התקופה הזאת שבעצם היינו כל כך הרבה זמן בבית, פשוט כאילו להיות וגם אנשים אחרים, גמרה את המלאי באופן פשוט גורף לכל החנויות של המחשבים, ללפטופים. לפטופים, טאבלטים קטנים, כאילו הכל נגמר בגלל שהילדים בבית והם צריכים זום. או כן, אנשים שפתאום כן. אומרים, וואלה, אני צריך לשדרג את החומרת מחשב שלי, המחשב שלי לא סוחב לי את הדברים שאני צריך לעבוד מהבית. וזה זה מדהים. כן, כן, היה בכללי נראה לי שנה מאוד מוצלחת לחומרה, מבחינת קורונה. יצא, אני חושב, לפני איזה כמה ימים, ידיעה, שהכרזה על כמה סוויצ'ים נמכרו. אוקיי. הייתה עלייה של, האמת שאני לא יודע, אבל משהו כמו קפיצה מטורפת של כמות. בוא נבדוק את זה רגע. אני חושב שמיטב כתב על זה משהו. אוקיי. לא, אני לא רואה את זה באתר שלנו, אבל הייתה ממש קפיצה של מטורפת של סוויץ', כי אנשים פשוט נמצאים בבית, וזה אחלה קונסולה, והם פשוט תפסו את הסוויץ'ים, ולילדים זה אחלה קונסולה, למבוגרים זה אחלה קונסולה, זה קונסולה כזאת שבאה בנוסף למכשירי, כאילו למייקרוסופט ולסוני. אז קונסולה ניידת בעצם. כן. זה המטרה שלה. והמשחקים שם מדהימים. כאילו עכשיו יצא, או יוצא, עומד לצאת, Apex Legends במרץ. עומד לצאת ולהגיע לסוויץ'. מעניין איך בכלל זה יהיה, כאילו אם זה יהיה נוח מבחינת הקונטרולר עצמו, כי אני מנסה לדמיין עם הקונטרולר כשאתה משחק את העיריות וזה, ואני לא יודע למה, אני לא מצליח לדמיין את זה שזה באמת יהיה נוח אבל. דין? אז אני צריך לחכות. אתה PC גיימר? אני PC ופלייסטיישן, אז זה שניהם. זה חיבור. קונטרולר! נו, יש את הקונטרולר של הסוויץ'. כחול אדום, נו. לא, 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 לא. אתה תקנה פרו קונטרולר אם אתה רוצה לשחק במשחק יריות בצורה נורמלית. בסוויץ'. סבבה. אבל עצם זה שאייפקס לג'נדס, כן, מגיעים לקונסולה שהיא קונסולה ניידת כמו סוויץ', זה מראה לך שהסוויץ' הזה הוא לא פרייר. כן, כן, נותן תחרות. והוא מתחרה ממש חזק בפלייסטיישן, באקסבוקס. הוא מביא כבוד.
תראה, זה שאתה, כאילו, בהתחלה, כשאתה שומע סוויץ', אתה חושב, כן, מה, עוד פעם משחק של מריו, עוד פעם משחק של זלדה, עוד פעם משחק... לא, חבר'ה, יש פה, יש Overwatch, יש Apex Legends, שיגיע עוד מעט, יש Hades. מי שלא יודע, אנחנו במערכת של גיימרספק מאוד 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 אוהבים את הדס. אני חושב שבר יש לו קרוב ל-70 שעות. דין, אתה הגעת כבר ל-70 שעות או שאתה עדיין מטפס? עדיין לא, אני ב-62 עכשיו. אז אתה מבין? אני חושב שאני גם כן על משהו כמו איזה 30 שעות על המשחק. וזה משחק שעולה $30? נראה לי אפילו פחות. כן, נראה לי, אוקיי, אני מקווה שאני לא מנפיץ, די בטוח שקניתי אותו באפיק גיימס, וקניתי אותו, רגע, לא, בגוג? לא, רגע, אוקיי, אני לא רוצה להנפיץ, זהו, אז כן, קניתי אותו באפיק, היה אז בזמנו גם את ה-$10 הנחה, אז זה נתן לי עוד הנחה, בנוסף להנחה שהייתה שם, וזה יצא לי, אני חושב איזה 50. זה יצא משהו כמו 50 שקל, אבל היה לך גם קופונים, היה קופון מסוים, וגם היה לזה הנחה. אבל אז אני חושב שזה עלה במשהו כמו 150 שקל או 120 שקל, ואז קיבלת הנחה של עוד 50 שקלים פחות, ועוד משהו כמו קופון של עוד 10% או איזה משהו בסגנון, זה יצא 50 שח, וזה פשוט, אבל במקור הוא משחק של $30 לדעתי. ושווה, הוא שווה את ה$30 האלה. לגמרי, גם אם, כאילו, אם אני לא ידעתי, לא, כל החבר'ה מדברים על זה, כל החבר'ה בגיימרספק, אני היחיד כזה שבשקט לא חושב בכלל הכיוון, לא יודע. ראיתי את המבצע, אמרתי, יאללה, אני אקנה. תקשיב, מה זה שווה? שווה גם יותר מ$30. משחק מעולה, באמת. לא סתם הוא נבחר גם להיות משחק אינדי לשנת 2020, שתדע. לגמרי, הוא פשוט משחק מעולה. למי שלא יודע קצת על הדס, הדס הוא משחק מה שנקרא רוג לייט, okay? ובעצם אומר שאתם יוצאים לריצות, וכל פעם שאתם בעצם מקבלים כל מיני דברים כדי לפתח את הדמות שלכם ולפתח את עצמכם, ובסופו של דבר אתם מתחזקים, ואתם כן מתים, אבל אתם כל פעם חוזרים ועושים דברים, המפות משתנות, הדברים משתנים, שווה לבדוק אותו. לינק למטה למי שרוצה לקנות דרך אפיק אם אתם רוצים. יש לזה דרך אגב גם גרסה לסוויץ' ויש קוספליי. קוסט סייב. כן. Okay? כלומר, אם עצרתם במחשב במקום מסוים ואתם רוצים לעבור לסוויץ', אתם יכולים, בקלות. זה פשוט שומר, מעלים את זה לקלאוד, מורידים את זה מהקלאוד וזהו. כאילו אתם ממשיכים בדיוק מאותה נקודה. זה סופר נוח וכיף. והמגוון כאילו של ה... גם, כאילו, יש לך כל כך הרבה בחירה במשחק הזה של נשקים, רמה של אויבים בהמשך, דברים כאילו שפשוט משפר לך כל כך את החוויה. פשוט תענוג. ומספר הפעמים שמתתי, אני לא יודע גם מספור את זה. זה פשוט מספר כזה גבוה, אבל כל כך כיף. כן, זה לא משנה, ככל ש... גם כשאתה מת, אתה מגיע פתאום עוד פעם לפתח דמויות חדשות, או דמויות נוספות, הסיפור של הדמויות פתאום נפתח ומתגלה, ואתה מדבר איתם ויוצר איתם קשרים. אחלה משחק, פשוט. הסיפור ממש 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 מעניין. כן. אני, דרך אגב, ככה למדתי, נראה לי יותר טוב משם, על הסיפורים הכלליים, מאשר מ-God of War, בהתחלה, הראשונים, שמדיברו על האלים ביוון. אז כן, אז מי שאוהב בכלל בכללי את הסיפורים משם, מאוד יאהב את היידיס. מאוד. האמת שאני בדיוק באותו ז'אנר דומה כאילו עכשיו, התחלתי את Immortals Phoenix Rising. משחק, כן, שמעתי על דברים טובים. אני מופתע מכמה שאני נהנה ממנו. וואלה. אני ממש מופתע מכמה שאני נהנה ממנו, והוא הומוריסטי ברמות. והוא ממש גם מספר לך על כל מיני הסיפורים והמיתולוגיה היוונית וכל מיני דברים כאלה, והוא פשוט... אני אישית מאוד נהנה ממנו. מאוד מאוד נהנה ממנו. יאללה, אני אולי אתן לו קנייה. כי אני ממש אוהב את המיתולוגיה היוונית, אז זה די משהו שקונה אותי עם משחקים, ואם אתה אומר שהמשחק עצמו גם טוב בנוסף לזה, אחלה של דבר. אני מאוד נהנה ממנו. גם בר משחק אותו ומאוד נהנה ממנו. עוד חבר צוות שלנו היום קיבל אותו לסוויץ' וזהו, הלך העבודה, הלך הלימודים. הוא לא ענה. הוא לא בא לשיחות, לא כלום. הבן אדם נעלם. גדול. בוא נחזור רגע לעוד חדשה שעלתה לא מזמן. ונחזור בעצם לכל מיני השירותים האלה. EA. כן. EA
הוציאו, בוא תספר לנו על זה קצת דין. יאללה, פשוט מאוד. EA החליטו לצאת במבצע לפלייסטיישן, לבעלי הפלייסטיישן 4, ובעצם אתם יכולים לקבל בחודש ניסיון, סך הכל 4 שקלים, סכום מינורי באמת לחודש הראשון, ואתם מקבלים אחלה של משחקים כמו Jedi Fallen Order, מה עוד רשום שם ברשימה? יש שם, אני זוכר, אחלה משחקים. הראשון כאילו, הג'די, כאילו שזה כאן. כן, אבל ספציפית לפלייסטיישן, כי יש שם פחות ממשחקים בכללי, נגיד שיש לעומת הגיימפס. אבל כן, יש שם אחלה של משחקים שאתה יכול בחודש להריץ אותם וליהנות ממש. אז רגע, בואו נבדוק להם. כן. כן, אני זוכר שיש שם פיפה 20, אבל... הוא מבין כולם, מכל הפיפות, היציאה שלו הייתה יחסית לא כזאת משהו. אבל בחודשים הקרובים, אם אתם תמשיכו עם המנוי הזה, אתם תקבלו כנראה את פיפה 21. שבתקווה זה גם יהיה משחק פצצה. אז Jedi Fallen Order? Need for Speed Heat? תקשיב, אני מאוהב במשחק הזה, אני כאילו, עכשיו עשיתי את המנוי הזה דרך אגב, את ה-EA Play, הורדתי פשוט לפלייסטיישן שלי מלא משחקים מה-EA Play הזה, וכאילו מה שאני מתכנן לעשות זה באמת חודש אחד, לסיים כמה שיותר משחקים, נגיד Need for Speed Heat, אני חייב לשחק בו, ראיתי את הכתבה של מיטב שהוא עשה עליו בזמנו, והתאהבתי, כי הוא אמר שזה ממש כמו אנדרגראונד. כן, וכל כך אהבתי אותו, כל כך, כל כך. זה איפשהו מיקס בין אנדרגראונד למוס וונטד, שאני חושב שהם שני המשחקים הטובים שיצאו להם? לגמרי, לגמרי, מסכים איתך. אז כן, אז כשעשיתי את הבדיקה שלי על ה-LG OLED שהייתה אצלנו, ה-C10, טלוויזיה מפגרת, אז גם עשיתי את הבדיקה עם ה-Need for Speed, עם ה-NFS Heat. איזה טלוויזיה אמרת? ה-LG OLED C10, CX, אבל זה מבוטא C10. באמת? בכל מקום אני רואה CX65, כאילו 65 אינץ'. כן, יש לך את זה ב-55 וב-65 ו-75 וכך הלאה, אבל הדגם הוא CX, אבל אתה לא אומר X, כמו שאתה לא אומר אייפון X, אתה אומר אייפון 10. אוקיי, סבבה, לא ידעתי את זה. כן, יש להם דגם אחר שהוא C9, שזה הדור הקודם של זה, כאילו, ועכשיו הם עשו את, כאילו, לא מזמן, ב-2019, יצאו עם ה-CX או ה-C10. יש את הביקורת שלי למטה, אם אתם רוצים, אתם יכולים לחפש גם את ה... עשינו סרטון על זה, גם כן, אתם יכולים למצוא את זה ביוטיוב שלנו. ועשיתי את... בגלל הצבעוניות של המשחק, של ה-Need for Speed Heat, ואיך שהם זזו, כאילו, זזו מאור לחושך, רציתי לבדוק את איך הניאון נראה על חושך, איך החושך נראה עם השחור או עם התאורה של הבוקר בהיר מדי או לא. תשמע, אני לא עסקתי לשחק בזה. זה היה לביקורת, אומנם, של הטלוויזיה, ובכלל לא של המשחק, אני פשוט נהניתי ממנו ממש. אני פשוט חייב להתחיל. אתה ממש חייב. כן, יש לי אותו כבר מותקן בפלייסטיישן, רק ברגע שאני אסיים מבחן שעומד להיות לי עוד מעט, אני הולך לשחק בו. בלי עכשיו פעמיים. מה, אבל איזה עוד משחקים חוץ ממנו יש? יש עוד שני משחקים קטנים. A Way Out. אוקיי. מבחינת A Way Out שמעתי עליו כאילו ככה וככה. שמעתי עליו דברים חיובים ודברים שליליים. נגיד, אני זוכר שגיא ואבי מהצוות ששיחקו במשחק, פחות אהבו אותו, אבל נגיד אנשים שקראתי ששיחקו בפלייסטיישן, המליצו, כן, תקנו, זה משחק ממש מגניב לשני שחקנים. סיפור מאוד מעניין, והורדתי אותו כבר, ואני אשחק את זה עם חברה שלי. שמע, זה משחק מעולה לשחק בשניים, כאילו הוא בנוי לזה. הוא משחק פאזלי כזה, והוא ממש בנוי למשחק של שניים. ועוד משחק שבנוי למשחק של שניים, האמת שזה שני משחקים, אבל זה בתכלס אותו כותר, Unravel ו-Unravel 2. ו-Unravel 2 הוא מיועד ספציפית לשחק אותו בשני אנשים. כן, דרך אגב, כבר אותו גם. יש לי מותקן, ומחכה שחברה שלי תבוא כדי שגם אותו נשחק. הולך להיות כיף. Unravel ספציפית שיחקתי את הראשון, והיינו, אם אני לא טועה, בגיימסקום ניסיתי את Unravel 2, שהוא הוכרז. כן, היינו אצל EA, והוא הכרז באמת שמה ש...
כאילו שהוא יוצא ונתנו לנו לשחק הנדזון מאחורי הזה, ושיחקתי עם איזה מישהו, זה היה ממש נחמד, היה חמוד וכיף. זה ממש משחק כיף, כאילו, זה משחק כזה, אתה יודע, בצ'יל שלך, בכיף שלך, בזמן שלך, הוא ממש משחק כיפי. הוא חמוד כזה, הסיפור שלו מרגש מאוד. אני גם חושב שזה משחק טוב, נגיד יש לך מישהו שאתה רוצה להכניס בכללי לתחום גיימינג, אתה רוצה שהיא תתחיל לשחק, אז לדעתי משחק ראשון זה יכול להיות אחלה של בחירה. בהחלט. יש כמה משחקים כאלה שמתאימים. אם הייתם רוצים לשמוע עוד על משחקים כאלה, תרשמו לנו בתגובות. אנחנו נשמח לשמוע מכם, אם זה מעניין אתכם לראות סרטון כזה, שאנחנו מדברים בעצם על איזה משחקים טובים לשניים, או לזוגות בעיקר, או להתחיל בכלל להביא מישהו חדש לתחום של הגיימינג. תגידו לנו בתגובות אם אתם רוצים, זה יכול להיות מאוד טוב. ואם אנחנו כבר מדברים על EA, אז הוכרז, פשוט מולי פה, ואני כל הזמן מסתכל על זה, הוכרז שהמשחקי Star Wars מפסיקים להיות בלעדיים ל-EA בעוד שנתיים כזה או משהו בסגנון. והם הולכים בעצם לחזור לחברה המקורית שלהם, ללוקאס גיימס, לוקאס פילם גיימס. זה לדעתי הולך להיות מטורף ברגע שזה יקרה, כי זה סדרה שמשחקים, כאילו בכללי אנשים מאוד אוהבים את המשחקים של סטאר וורס, ונגיד, אוקיי, נגיד סתם דוגמה, היה לך את קוטור, Knights of the Old Republic, שהיה של לוקאס פילמס, לפי מה שאני זוכר. וואו, זה נראה לי המשחק שהכי הכניס אותי לגיימינג בכללי. אני באמת כאילו משחק שדי פתח ז'אנר שלם מבחינתי של RPG, היית קורא לזה? למשחק הזה? בכללי? כן. כן, אז התאהבתי בו כל כך. מה זה התאהבתי בו? אני, כאילו, אני זוכר שזה אחד המשחקים שנראה לי שיחקתי בו, אני חושב איזה ימים, שבועות אפשר אפילו להגיד, כאילו, שיחקתי בו שוב ושוב ושוב, ו... כל כך אהבתי את המכניקה, את הקרבות, את הכל, אז בכללי משחקים של סטאר וורס הם פשוט קונים אותי. אין פה מה. בגלל זה גם הדגשתי ב-EA Play שיש לך את ה-Jedi Fallen Order, כי זה דבר ראשון שקופץ לי הראש, כי זה משחק כל כך טוב, ולשחק אותו ב-4 שקל נגיד במקרה הוא, זה. אז בכללי משחקים של סטאר וורס, לדעתי יכולים לתפוס לך קהל ענק, ענק, ענק שיואב את המשחקים האלה. אני מאוד מסכים. אני חושב שגם להחזיר אותו, כאילו שלפתוח עוד סטודיואים לדוגמה, אם הם יעשו את זה, או כאילו להכניס את יוביסופט לסטאר וורס, יכול להיות מעניין. או לתת באמת להחזיר אותו לשורשים שלו, של ללוקאס פילם, ויכול להיות מאוד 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 מעניין. כן, רם שלנו, כמו שאתם רואים פה למטה, רם שלנו עשה כתבה בעצם על משחקי מלחמת הכוכבים שהיינו רוצים לראות. אז נשמח לשמוע מכם בתגובות למטה איזה משחקים של סטאר וורס אתם הייתם רוצים לראות. אני יכול להגיד לכם שיש לי חבר שנורא היה רוצה שישלבו את כל המשחקי סטאר וורס למיניהם. יש את ה-Knights of the Old Republic, המשחק MMO. יש את הסימולטור טיסה שיצא עכשיו. נו. כאילו זה של הסימולטור סבך לשם שלו, של האקס-ווינג והזה. אני אצלב סרטון אפילו ביוטיוב, רגע אני אגיד לך. אז זה. יופי, יופי. שאם תזכר, כן. והאקשן או שוטר נגיד של כמו Battlefront או דברים כאלה, יכול להיות... מדהים, כאילו, גם משחק RPG, גם משחק של Space Travel ויריות בחלל, וגם משחק של Action RPG כמו Jedi Academy או Jedi Fallen Order. יכול להיות... גם יש לך את ה-Force Unleashed, כאילו יש לך מעולה. Force Unleashed. מעולה. Force Unleashed, אני סיימתי אותו כל כך הרבה פעמים. אני פשוט סיימתי אותו כל כך. כך הרבה פעמים, שזה פשוט משחק שאני ממש ממש אוהב. Force Unleashed 2 היה אבל בסדר. גם סיימתי אותו איזה פעמיים אני חושב. נו, מה השם? Star Wars Squadrons. Squadrons. ברח לי לגמרי, ואמרתי מציק לי S, זה מתחיל משהו עם S. לא סטאר, יש מילה נוספת עם S, תיזכר.
כן, אז סקוודרן, סטאר וורס סקוודרן, הוא לא כל כך הצליח, לפי מה שאני יודע, אבל הוא משחק חמוד סך הכל. אני חושב שהם גם עשו, הורידו לו את המחיר בצורה הזה, והוא עכשיו אני חושב באפיק ביחד עם עוד כמה משחקים ביחד, באיזה 100 ומשהו שקל. משהו בסגנון. אני חושב שבר הסתכל על זה אתמול. בוא נראה רגע, אני נגיד לכם בדיוק. אבל כן, אז כאילו, משחק כזה הייתי מאוד רוצה, או המשך ל... כאילו, משהו דומה ל-Knights of the Old Republic, או משהו דומה לאקדמי. זה היה כאילו, יכול להיות ממש טוב. גם היה לך, דרך אגב, לפני שבוע, שבועיים, אתה זוכר, חילקו באפיק בחינם את Star Wars Battlefront 2. נכון. שבהתחלה כשהוא יצא, אתה זוכר, היה פיצוץ מטורף על EA, כולם שנו אותם, כולם קיללו אותם, למה, כאילו שנראה לי בהתחלה, כשהיה את הביקורות, לא הוציאו עדיין שיש לך מייקרו טרנזקשנס, או עשו איזה משהו מלוכלך כזה, ואז אחרי שיצאו כל הביקורות, אז הם פתאום אפשרו את המייקרו טרנזקשנס, כולם התעצבנו עליהם, כולם כעסו, ועכשיו המשחק מאוד טוב. כן, הם עשו הרבה לכם... מאוד שדרוגים, הרבה מאוד פאצ'ים והרבה מאוד תוכן, והוא באמת טוב. כן, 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 אז אם במקרה אתם עדיין, נגיד יש לכם את המשחק ואתם עצבניים עליו או זה, שימו שנייה את הכעס שלכם בצד, תנו למשחק צ'אנס. כי באמת לדעתי אתם תרוויחו מזה. באמת, באמת. באפיק הישראלים, אנחנו מדברים על זה, אז יש עכשיו חבילה של סטאר וורס טריפל בנדל, מכילה את Battlefront 2 Celebration Edition, את ה-Jedi Fallen Order ה-Deluxe Edition, ואת ה-Star Wars Squadrons, כל זה ב-380 ש"ח. לא רע. שלושה משחקים, Fallen Order בעצמו הוא איזה 200 ומשהו שקל, ה-Battlefront הוא אמנם משחק ישן אבל הוא טוב, כמו שדיברנו הרגע, ו-Squadron משחק חדש. 380 שקל זה לא רע בכלל. לא, לא. נחמד, נחמד מאוד. כן, אז שווה לבדוק את זה גם, לינק למטה. וכן, זה בכלל אפיק, אני מאוד נהנה מהם לאחרונה. וזה גם סוג של כאילו ספרייה כזאת של פשוט משחקים. אמנם אתה קונה את הדברים, זה, אתה לא משלם פה תשלום קודשי, כמו, כמו ה-Xbox Game Pass, וכמו ה-Stadia, וכמו מה שאמזון הולכים לעשות, אבל זה אחלה, אחלה חנות. כן, כן, לגמרי. אני יצא לי כבר לעשות שם גם בכללי כמה קניות, והמשחקים שלרוב שהם נותנים בחינם, אני משחק בהם וממש נהנה את האמת. וזה פשוט בחינם, אז כאילו, מה אני יכול להתלונן? יפה. כן, אז God of War אמרנו, מגיע, מקבל עדכון. נכון. ויש לנו את Control שמקבל עדכון. נכון. ויש לנו את Stadia שנסגרה, לא סליחה, הסטודיו הפנימי נסגר. בדיוק. מה, היה שבוע קשוח. היה שבוע מפוצץ בדברים. היה שבוע טוב. כן, כן, כן. אז נחכה לראות מה יהיה שבוע הבא. אני גם. ואתה יודע מה יקרה שבוע הבא? מה יקרה שבוע הבא, שי? אנחנו נדבר על מה שקרה שבוע. אז כן, באמת אנחנו הולכים, כמו שאמרנו, לעשות את הפודקאסט הזה עכשיו בצורה שבועית. אתם מוזמנים להצטרף אלינו כל יום חמישי. ואנחנו גם שואפים לעשות את זה לייב בסופו של דבר, ושאתם תוכלו לדבר איתנו ולתקשר איתנו תוך כדי, ולשאול אותנו שאלות אם אתם רוצים, או כל דבר אחר. אז זה באמת משהו שאתם מוזמנים כמובן לרשום לנו אם הייתם מעוניינים, ואם כן, אנא דברו עם בזק או Unlimited או כל חברה אחרת, כדי שיזדרזו קצת ויתנו לנו אינטרנט טיפה יותר מהיר. וכדי לקנח, אם דיברנו על סדרת משחקים מעולה, אחת מהסדרות משחקים הגדולות שאני מכיר, Mass Effect, גם היא מקבלת רימאסטר. לגמרי. 15 למאי, תאריך כרגע. שיחקת Mass Effect?
בטח, בכל השלושה משחקים, אהבתי את כולם. כן? טוב, אני אגיד לך, אני לא אעשה ספוילרים, אוקיי. בסופו של דבר, אני רק אגיד, היה רק דבר אחד שקצת היה מעצבן. זהו. אני לא רוצה לעשות ספוילרים עם מי שצופה, אבל במשחק באחד המשחקים היה משהו לא טוב, נגיד את זה ככה. אבל מבחינת כל האורך של המשחק, גם כאילו שלושת המשחקים, לאורך כל המשחקים, נהניתי. פשוט מאוד נהניתי. המשחקיות כיפית, כן, המשחק עצמו מדהים. ולקבל עכשיו גרסת רימאסטר לזה, זה יכול להיות ממש מגניב. ממש ממש מגניב. אני יכול להגיד לך שאני לא רואה את עצמי חוזר עכשיו נגיד למאס אפקט אחד, אבל ברימאסטר... תלוי, רגע. לא, שנייה. זהו. ברימאסטר, אוקיי, אם הגרפיקה, אם הם באמת שיפרו את הגרפיקה לרמה של היום, או כמה שאפשר לרמה של היום, יש מצב מאוד גדול שאני אחזור גם לשחק את הראשון מההתחלה, כי הוא משחק, אני חושב שהוא בין המשחקים הכי אהובים עליי בעולם. אז זהו, אבל אני אגיד לך, מבחינת שמועות ששמעתי על המשחק הזה ספציפית, כביכול הם אומרים שהם הולכים כן להשאיר את זה על אותו מנוע, שהמנוע לא ישתפר, אבל כן יהיה לך שיפור גם בגיימפלי של המשחק, וכביכול גם הרזולוציה של המשחק אמורה להשתפר. אני לא יודע איך זה ישתפר כי זה על אותו מנוע גרפי, אבל כביכול אתה כן אמור לקבל שיפור. אז שזה יכול להיות ממש מגניב. כן. אני לא יודע, קצת קשה לי עם הגרפיקה של פעם היום, שזה מוזר בגלל שאני מאוד אוהב משחקים ישנים, אבל משהו... לא יודע, משהו שם ספציפית, ניסיתי לחזור אליו, ולא הצלחתי, כאילו היה לי מאוד קשה. שתיים משחק מדהים, שלוש משחק שנוי במחלוקת, אני כן נהניתי ממנו, אוקיי? אני כן נהניתי ממנו, מבערך 90% ממנו. אבל כן, כאילו, הוא אנדרומדה, דרך אגב, אני לא שיחקתי הרבה בו. אה, וואלה, וכן יצא לך לשחק. יצא לי לשחק קצת. אחד מהחברים הכי טובים שלי פשוט חולה על הסדרה הזאת גם כן, והוא קונה כל דבר שזה, אז כן יצא לי לשחק קצת עליו. אני פחות התלהבתי ממנו. המשחקיות קצת אחרת. הסיפור סבבה, אבל לא משך אותי כרגע להמשיך לגמרי. אבל הוא כן משחק טוב, כאילו הוא כן עכשיו למשחק טוב. פשוט לי לא התאים בתקופה ששיחקתי כנראה, יכול להיות שאני אחזור אליו. שיחקת בו כשהוא יצא? ממש כשהוא יצא? כי אני זוכר שראיתי סרטונים ודברים עליו, וזה היה נראה מאוד בעייתי. גם מבחינת איך שזה נראה, איך שהדמויות באמת מדברות, מה שהן זזות, הכל כאילו, היה שם דפוק לגמרי. אני לא נתקלתי בבאגים ויזואליים או דברים כאלה, הוא היה בסדר. מפתיע. מפתיע מאוד, כי ראיתי מלא סרטונים שצחקו עליו של מה זה, איך מוציאים כזה משחק ככה? סייבר פאנק? נכון. בסדר, אבל זה קורה. זה היה חדש. כן, זה קורה, נכון. בתסדה מוציאה משחקים שבועיים כבר שנים. נכון. אנשים צוחקים על זה, זה מצחיק, זה נחמד. אבל המשחקים של בתסדה משחקים טובים. כן. רגע. תקן אותי, לא רגע, אני מתלבט אם אני מתאו... הפולאוט 76 לא נחשב למשחק משהו, אוקיי? אבל בסך הכל, באופן כללי, בפסדה מוציאים משחקים טובים. נכון. פולאוט וגאס משחק מעולה, פולאוט 4 משחק מעולה, כאילו לא, פולאוט 3 אני חושב שיש לי מעל 1,000 שעות עליו. אוקיי, סבבה, לשנייה פחדתי שאתה הולך להגיד שהוא לא משחק טוב. אני כזה, וואי, אני הולך להיכנס בך עכשיו, אלוהים ישמור. לא, יש לי קרוב ל-1,000 שעות. אני חושב שהגעתי לכל מקום במפה האפשרי, ואני חושב ששחקתי אותה יותר מפעם אחת. זה בתקופה שעוד היה לי זמן דין. כשהיה לנו חיים. כשלא היה לנו חיים. לא, מבחינתי, אז היה לנו חיים. יכולנו לשחק, היה לנו חיים. זה היה תקופה טובה. One life, many lives, many genres. בדיוק. בדיוק. כן, אז זה בהחלט החדשה שרציתי לסכם איתה, כי באמת
זה משהו שהוא לא מובן מאליו, שעכשיו החברות חוזרות ומחזירות משחקים ישנים. אני חושב שאני אוסף את הקונסולות הישנות שלי ועדיין שומר אותם רק בשביל שהילדים שלי יוכלו לשחק אותם ואת המשחקים, וברגע שיוצא משחק שמותאם גם היום למערכות החדשות, אני חושב שזה משהו שהוא מעולה, כי זה ממש ממשיך את את הדורות להבין מה היה פעם. כן, ולדעתי גם בכללי שהדור הבא שלנו ייחשף באמת גם למשחקים איכותיים ישנים וגם למשחקים חדשים, גם וגם, שידעו לראות מה זה האיכות שאנחנו גדלנו עליה. זה כמו שההורים שלי ניסו לדחוף לי כזה סרטים שישנים משנות ה-70, שנות ה-60 וזה, זה בדיוק כמו שאני ייחסת לילדים שלי עם משחקים. לגמרי, לגמרי, לגמרי. אבל דרך אגב, מה שאמרת דרך אגב הזכיר לי נושא מאוד מאוד חשוב, שאני לא זוכר אם דיברנו עליו. יוביסופט, כאילו בטסדה, זה נושא ענק, כאילו אנחנו יודעים על זה כבר כמה זמן, זה לא רק השבוע, הקנייה של מייקרוסופט שהיא קנתה את זנימקס? אני חושב שהם קנו, הם עשו איזה עסקה עם בטסדה באופן כללי, לדעתי. לא, מייקרוסופט קנו את זנימקס שהחברת בת שלה זה בטסדה, או שאני ממש טועה. בוא נבדוק את זה, לדעתי הם קנו את בת'סדה באופן כללי, וזה למה גם יגיעו כן, הם קנו את בת'סדה ב-7.5 ביליון. אז כן, בת'סדה 7.5 ביליון, שזה, כן, אתה יודע, צ'יינג', כסף קטן כזה, אנשים שלכל אחד יש את הכסף הזה לקנות. אז זה את האמת מהלך די מגניב בכללי. זה מהלך מגניב ממש, ואני ממש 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 מחכה, ממש מחכה לראות איך זה ישפיע על האקסבוקס גיים פאס ומה יהיה שם, ובכלל כאילו על העניין של זה. אני ממש ממש מחכה לזה. זה לדעתי יגרום לחתיכת עלייה בתחרות בין מייקרוסופט פתאום לסוני, שכרגע, כאילו טוב, אתה יודע את זה כבר, ש רוב האוכלוסייה פה בארץ מעדיפה סוני. אין פה בכלל שאלה. פשוט, לא משנה מה, בגלל המשחקים האקסקלוסיביים, שזה היתרון הענקי של סוני כרגע, אז מעדיפים את סוני. אם באמת ייצאו משחקים אקסקלוסיביים לאקסבוקס, כנראה גם למחשב, כי זה מייקרוסופט, אז זה יהיה חתיכת צעד משמעותי לקראת אקסבוקס. זה צעד מטורף. זה צעד מטורף. כן. אני חושב שדרך אגב סטיידיה, השערה שלי, לדעתי סטיידיה יעשו את אותו דבר. כאילו גוגל. לדעתי גוגל יקנו סטודיו כלשהו שיפתח להם משחקים בלעדיים אליהם. לדעתי זה הצעד שלהם, של גם כרגע אנחנו, כאילו הם אמרו אוקיי סבבה, אז אנחנו לא נשקיע את הכסף שלנו על פיתוח כאילו שלנו. ניתן לחברות אחרות, אנחנו נשקיע בינתיים באינטרפייס, במערכת של הכל, של הסטדיה עצמו, ולדעתי הם יקנו סטודיו שיפתח בשבילה משחקים מאוחר יותר. כן. לא יודע, לא שמעתי על זה, רק השערה שלי, אוקיי? תחושה שלי, אבל לדעתי זה מה שיקרה לדעתי. וזה ייצור חתיכת תחרות בשוק. לגמרי. כן. לצערי כאילו בארץ, כמה סטדיה לדעתך תעבוד נורמלי? תראה, החברות תקשורת עכשיו כן דוחפות על לרשת כמה שיותר מקומות, אז לדעת, זה כאילו פשוט ייקח, זה פשוט עניין של זמן לדעתי. אבל זהו, ראיתי לפני איזה חודשיים משהו כזה, באתר של בזק, אתה יכול לראות שהם עובדים באמת על סיבים אופטיים, כדי באמת שיוכלו דרך בזק, יש לך סיבים אופטיים, ואז מהירות הרבה יותר גבוהה ממה שיש כרגע, שזה לדעתי, אני מחכה ליום הזה. היום שאני אוכל להסטרים מה שקרה, על 1080p או אפילו יותר טוב, ולא רק על 720, כי זה מה שהמהירות של בזק כרגע מאפשרת איפה שאני גר. כן. אני מזדהה איתך מאוד, כי גם אני, ואני איתם בטלפון בערך כל חודש. תגידו, מתי אפשר לשדרג? סליחה, מתי אפשר לשדרג? אני רוצה לעשות פה סטרים באיכות גבוהה ואתם לא נותנים לי. ככה אני מדמיין אותך. לא, ממש ככה.
אבל זה ממש ככה. נו, ונתנו לך תשובה לפחות? לא, רק שהם עובדים על זה. אני מת שזה יקרה. מת שזה יקרה. הם עובדים על זה, אני באמת יודע שהם עובדים על זה. Unlimited גם מגיעים עכשיו לכל מיני כאילו מקומות ברחבי הארץ ומשפרים יותר, אבל כן, זה יקרה. זה יקרה לדעתי בכמה חודשים הקרובים כבר יתחיל לקרות. יופי, יופי. ואז גם זה יהיה רלוונטי סטדיה בארץ. סוף סוף. בכלל, באופן כללי, גיימינג של קלאוד גיימינג ודברים כאלה יהיה רלוונטי הרבה יותר. יש לך גם את הפלייסטיישן נאו, שכרגע לא זמין בארץ, כן זמין בארץ אם אתה עושה דרך VPN, אבל כן. אתה חייב VPN? חייב VPN, בשביל פלייסטיישן נאו אתה צריך VPN. אתה לא יכול להיכנס עכשיו לגוגל לפלייסטיישן נאו, וזהו, יגיד לך לא זמין בארץ. לא, אבל אם אתה עם משתמש אמריקאי, גם לא? דעתי גם לא. אוקיי. צריך לבדוק את זה, אבל לדעתי זה רק עם VPN. אז אם מישהו צופה ובמקרה יודע יש לו PS Now, תכתיבו לנו, סתם שנדע, כאילו זה מגניב לדעת. כן. כן. אגב, הרימוט פליי של הפלייסטיישן גם מגניב. בטח, זה קיים כבר מלא זמן. קיים מלא זמן והוא עובד טוב. כן. נראה לי אפילו ראיתי פוסט של מישהו שהוא אפילו עשה את זה עם הפלאפון. אתה פשוט, נגיד, הוא הראה שהוא משחק פרסונה. זה מיטב, מוקדש לך. שיחק פרסונה על הפלאפון שלו, פרסונה 5, וזה, תחשוב, אתה יושב בשירותים, סתם, עושה איזה משהו, אתה בפלאפון. איזה כיף זה שחק, פשוט ככה, בקלות. דרך הפלייסטיישן כאילו, אבל בפלאפון. זה מטורף. לגמרי. והניידות זה מטורף, אבל שוב יש לך פה קטע של אינטרנט, של אם נגיד אתה נמצא במקום מרוחק ואתה רוצה לשחק בפלייסטיישן, זה אפשרי, זה תלוי במהירות ההעלאה של הבית שלך, איפה שנמצא הפלייסטיישן, ותלוי במהירות הורדה של איפה שאתה נמצא. אז שוב, בעיות אינטרנט, ויום אחד אולי גם נוכל לשחק בפלייסטיישן כשאנחנו רחוקים מהבית. כן, אני חושב שגם חברות תקשורת וגם ה-5G יעשה פה שינוי מעניין. כן. דרך אגב, תיקון רק למה שאמרתי, עכשיו פשוט קפצתי לראש, משחקי סינגל פלייר, כן אפשר לשחק. כן אפשר, כי נגיד פרסונה סתם לדוגמה, אתה כן יכול לשחק כשאתה רחוק מהפלייסטיישן שלך, כשאתה לא בבית. אבל משחקי רשת שבאמת אתה צריך את התגובה המהירה, נגיד וורזון או כן, בדיוק, הפינג, אתה חייב להיות על הפלייסטיישן כשאתה משחק בהם. אבל משחקי סינגל פלייר כן יכול לעבוד טוב. יצא לי אפילו בעצמי, כן. אני כאילו הכי משפיל, כן, אני כאילו גיימר וזה, אבל אתה יודע על מה שיחקתי? על המקבוק. על המקבוק. כן. אני מודה באשמה, אני מודה, זה משהו כאילו שאני אסתיר את הפנים, כזה, השנה כזה את הקול שלי כזה, שלום, שמי דין, אני הייתי משחק במקבוק שלי. אז כן, הייתי עם בדיוק, הייתי עושה, כן, אז זה קצת מתקן את זה, קצת. למרות שאפל כן השתפרו קצת בעניין הזה, שהם כן מאפשרים עכשיו יותר משחקים שירוצו להם על הפלטפורמה. וואלה. כן. יש יותר משחקים שתומכים, ועכשיו בעקבות גם הצ'יפ החדש, ה-M1, זה בכלל יהיה מעניין לראות איך הגרפיקה והביצועים בכלל יהיו מבחינת גם גיימינג. זה צ'יפ שקיים כבר במחשבים קיימים של הפרו שלהם, או שמחשבים עתידיים? לא עדיין של הפרו, יצאו כמה מכשירים שכרגע יש אותם, המיני כרגע יש אותו, וגם ה-Air יצא גרסה חדשה 13 אינץ' Air שמכיל את ה-M1, ועל פי ביקורות הוא די מדהים. וואלה, מגניב. כן, עוד לא יצא לי לחוות אותו בעצמי או להשתמש בו, אבל לפי מה שאני מבין הוא יחסית מדהים. מגניב ממש. אז כן, דין, יש לך עוד איזה שמועה אולי לספר לנו? קלטו, זה היה החדשות שלנו, שהיה לנו בעצם השבוע, אבל לדין היו גם בעצם שתי שמועות שהוא רצה לשתף איתכם.
זהו, זה פשוט דברים שלא מצאתי, כאילו לא באמת חיפשתי איזה מקור רשמי. ראיתי נגיד ש-IGN האמריקאי פרסמו שוורזון נתנו בן לכ-60 אלף צ'יטרים. בוורזון, 60 אלף צ'יטרים. כן, כן. זה המון צ'יטרים. זה מלא צ'יטרים, כי תחשוב, מי שמשחק עכשיו בוורזון, פשוט יש לו בעיה שהוא נכנס למשחק, הורגים אותו בקלות, והוא רואה, אשכרה רואים את הצ'יטרים, פשוט עומדים במקום, מתחילים לראות כזה, ככה, פוגעים באנשים, פק, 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 שבכלל לא קרובים אליהם, מכוונים אליהם. זה אחד המעצבנים, ויש מלא צ'יטרים בוורזון, וזה כל כך מעצבן, וזה מוריד מהחוויה. רק בוורזון, אני משחק דסטיני 2, ומאז שזה עבר לסטים, אי אפשר פשוט לשחק PvP. זה איזה מבאס. זה מבאס. זה ממש ממש מבאס. אז זה שוורזון עכשיו נתנו בן לכזו כמות ענקית של אנשים, מסמן משהו חיובי. ויכול להיות באמת שזה... אני מקווה שהם משפרים את ההגנות שלהם פשוט. כן. אתם מקווים הגנות? דין. שלום אביחי. שרף אלינו אביחי. דיברנו על אביחי קודם. אנחנו מקליטים פודקאסט ואתה נכנסת לנו לקראת הסוף שלנו, אבל אנחנו שמחים שאתה מצטרף אלינו ברגע האחרון. שמחתי לבוא להגיד שלום. פשוט תגיד שזה אורח. אנחנו יכול להיות שגם נארח את אביחי, ואתה יודע מה, אביחי, אם אתה כבר פה, אני רוצה שאתה תשתף אותנו, מאחר ולא דין ולא אני מבינים בכל מה שקורה בעולם הזה, וזה כן איכשהו קשור לגיימינג, אז אתה מוכן לספר קצת לצופים שלנו בקטנה כזה על מה הולך עם גיימסטופ? בטח. הסיפור של גיימסטופ מתחיל עוד ב-2019, ספטמבר-אוקטובר 2019, כאשר בחור בשם Deep Effing Value מחליט, עושה ניתוח רציני לחלוטין לטעמי, ומחליט שמניית גיימסטופ היא קנייה, מסיבות כאלה ואחרות. הוא טוען שהיכולת שלהם לעמוד באי-קומרס, לעבור לאי-קומרס, תשפר לחלוטין את מצב החברה, שיש לחברה הון עצמי הרבה יותר גבוה מהחוב שלה, כלומר החברה עצמה, אם אנחנו ניקח עכשיו את החברה ונגיד, היא לא שווה כלום חוץ מהקופת מזומנים שלה, יש בחברה 800 מיליון דולר, לא יכול להיות שהחברה שווה 500 מיליון דולר. גם אם ניקח רק, פשוט נפתח את הכסף ונוציא את הכסף, יש שם יותר כסף. מפה לשם הוא הלך ועשה ברורים וברר בדוחות כספיים של קרנות גידור, והוא מצא שיש עליה שורט מאוד חזק. שורט זה מישהו שלוקח מניה בהשאלה ממישהו אחר ומוכר אותה, בעצם מהמר כנגד המניה ולוחץ את המניה כלפי מטה. הוא במשך תקופה ארוכה של למעלה משנה, המשיך להחזיק את הפוזיציה והתעקש עליה. ועכשיו זה כן קשור לגיימינג מהסיבה הפשוטה שהוא באמת חושב שהיכולת של גיימסטופ לעשות שינוי משמעותי בחברה נובע בגלל ההצלחה של גיימינג. הוא האמין ובצדק שהריבון האחרון של החברה בשנת 2020 יהיה מאוד חזק בגלל מחירות של Xbox Series X, PlayStation 5, ואפשר לראות לאורך ההיסטוריה של גיימסטופ שבאמת היא משיגה מחירות מאוד גבוהות בתקופות האלה, ולכן הוא חשב שהיא תצליח גם הפעם. עוד פעם, קורונה הפתיע את כולם, והיא לא הצליחה להראות את הבחירות האלה, גם לא רק בגללה, בגלל שהחוטים שיש מחסור עולמי באקסבוקסים ופלייסטיישנים. אנחנו מכירים את הסיפור הזה, אתם בטח עוקבים אחר כבר הרבה זמן. אנחנו גם בדיוק דיברנו עליו לא מזמן. בדיוק. אז גיימסטופ לא הצליחה להגיע לאן שהגיעה, אבל מה שקרה שם זה שנכנס משקיע בשם ריין כהן. ריין כהן היה לו עסק בשם צ'יווי, שזה חנויות לבעלי חיים, והוא הצליח להפוך אותם לאי-קומרס, לעבור את כל המחירות לאונליין, הוא הצליח מאוד, והוא בא לקחת את גיימסטופ כפרויקט. וזהו, זה היה הסיפור. הסיפור התחיל ב-12 לינואר, החברה מוציאה דוחות כספיים, שהם לא משהו, אבל לא נורא, כמו שחשבו. ריין כהן מודיע שהוא נכנס להנהלה, ומשתלט על הזה, הביא איתו עוד כמה מנהלים, ומתחיל כאילו לעשות לחברה שיפטינג לעולם הדיגיטלי החדש. ב-13 לינואר המניה עולה, קופצת מ-20 דולר ל-40 דולר. כאשר מי ששותף לנושא הזה הוא גם מייקל ברי, מה-The Big Short,
הוא גם כן יושב במנה הזאת, אותו בחור בשם Deep Fucking Value, פותה להגיד פאקינג, עוקב אחריו, והוא מאמין בפוזיציה של מייקל ברי, כלומר גם יש שם משקיעים רציניים שנכנסים כל הזמן. המנה קופצת מ-20 ל-40 דולר, קפיצה של 100% זה ברמת שוק הון זה משהו מטורף, זה לא משהו שרואים ביום יום. הולכים לסוף שבוע, השבוע ממשיך כרגיל, ואז ב-20 לחודש, המנה קופצת עוד פעם מ-40 ל-60-70, ואז מתחיל כל הטירוף, זה היה ביום שני או שלישי, ואז מתחילים מ-70 ל-90 ל-100, עכשיו מניה שקופצת בכל כך הרבה מהר, במחיר של הבלגן התחיל באזור ה-20 דולר, מגיע ל-100 דולר, ל-200 דולר, מה שקורה זה שכל מי שעשה שורט על המניה, ואכן היו כאלה שעשו שורט על המניה, בעצם נתקעו, הרי הם אמרו שהמניה תרד, ברגע שהמניה הייתה קפצה, המשקיעים הכריחו אותם לסגור את הפוזיציה. מה זה אומר לסגור את הפוזיציה? תשיגו את המניה. אז הם עכשיו היו במינוס על המניה, הם גם צריכים להצטרף לקונים. אז הם קונים בלית ברירה, כי פשוט אמרו להם, חבר'ה, אתם לא יכולים להמשיך להשאר בשורט על המניה, סגרו את הפוזיציה. הם בלית ברירה הולכים וקונים, והם בעל כורחם מצטרפים לחגיגה ומעלים את המניה עוד ועוד. זה מונח שנקרא שורט סקוויז, כבר דיברו עליו הרבה פעם. וזהו, ובעצם כולם בחגיגה שם קונים חלק כי רוצים, חלק כי לא רוצים, והמניה טסה למעלה, כשהיא עוברת באמת כל סיבה כלכלית שזה יקרה, אין לה שום סיבה להיות ב-300 דולר, אין לה שום סיבה להיות ב-400 דולר, היא מגיעה לשם, היא נעצרת שם, רובין הוד סוגרת את המסחר במניה, חלק אומרים מסיבות טכניות שזה מצריך אותה להרביא פקדונות כדי... כדי לגרום לאנשים לקנות את המניה, וחלק עם תיאוריות קונספירציה של סיטדל, הברוקר שעובד עם רובינהוד, וסיטדל זה אלה שהזרימו כסף לשורטים, ואתה יודע, כמו תמיד בכל סיפור גדול יש קונספירציה, יש ניסיון של תמונה לצייר טובים רעים, החבר'ה ברדיט, המילניאלס, יוצאים למלחמה מול קרנות ההון סיכון, עכשיו בהתחלה זה באמת היה ככה, אבל ברגע שאתה מגיע למחזרים של מיליארדי דולרים, אתה מבין שכבר לא מדובר פה בחבר'ה מרדיט עם כל הערכה שלי אליהם, והמשחק פה מתחיל להיות כאילו משחק על כסף גדול, שמעורבים בו הרבה גופים, אחרי שרובין הוד סוגרת את הפוזיציה, המניה צונחת ל-200 דולר, שאז אתה אומר, אוקיי, אז אם רגע, אם הילדים עכשיו, לא יקרה להם ילדים, זה לא נכון. המילניאלס. כן, הוא ב-34 נושאים ילד, כן. ילד הוא לא. אם הם באים ואומרים שהם, לא יכולים לקנות שם, אז מי בעצם מחזיק את המניה ב-200 דולר, למה היא לא צלחה חזרה? כלומר, יש פה עוד גופים שמעורבים, וזהו, בשלב הזה כבר העסק יוצא משליטה, נכנסות עוד מניות, נכנסים זה, ספקולציות ופה ושם, ובשלב הזה פשוט כבר מתחיל להיות טירוף שהוא פחות מעניין, אין סיפור מאחורה, הסיפור הגדול של החבר'ה המילניאלס מרדיט שנכנסים ב-Sticky to the Big Man, זה כאילו, זה סיפור כאילו שאתה נכנס לפורום של רדיט, אני גולה שם לא מעט, ואתה עם דמעות, אתה אומר כאילו, כל הכבוד לכם, אתם באמת עושים כאילו עבודה, כאילו אתם באמת מאמינים במה שאתם מאמינים, אבל בפועל אין שום סיבה ואין שום ערך כלכלי למניה העליון במחיר הזה. איך זה ייגמר? אני לא יודע, אנחנו לא בתקופה שבה יש היגיון בשוק ההון, אבל בינתיים המניה חזרה ל-100 דולר, 100 ומשהו דולר. אני אשאל אותך שאלה אחרת, איך עלינו כגיימרים זה משפיע, אם בכלל? כלום, אין שום השפעה על החברה, כל המשחק של המנה אין לו שום השלכה על החברה, שום השפעה על מה שקורה בחברה, לנו כגיימרים אין שום השפעה, אנחנו כגיימרים צריכים לדעת שגיימסטופ יכלה לעשות את כל המהלכים הטובים האלה שרצתה לעשות, והיא לא עשתה אותם, גיימסטופ לא השכילה לעבור לעידן הדיגיטלי, אם אפילו היום אנחנו רואים את הדוחות הכספיים של EA, שכבר 70% מההכנסות שלה זה Live Services, כלומר, רכישות בתוך האפליקציות, מיקרו-טרנזקציות וכל דברים שגיימרים שונאים מאוד, העולם הולך לשם, העולם לא הולך לעותקים פיזיים, וגם אם כן עותקים פיזיים, כנראה לא בחנויות, אלא ברכישות אונליין, הקורונה די דפקה את הסיפור הזה, וגיימסטופ לא תרחו לעשות את כל המהלך הזה, שעשו הרבה חברות, ועכשיו צריכים להתחרות באמזון ובהרבה חברות אחרות שהן עם יד אחת קשורה. האם זה יצליח? יכול להיות, אבל זה יהיה הרבה יותר קשה ממה שחושבים. תודה רבה.
אביחי על ההסבר הקצר הזה ועל הבלגן שקרה עכשיו בעולם. ובכך אנחנו בעצם נסגור את הפודקאסט הראשון שלנו, אנשים. אז כן, כמו שאמרנו, שבוע הבא, עוד פעם, יום חמישי, אנחנו נזרים לכם עוד חדשות שאתם הייתם רוצים לדעת או רוצים לראות. ובאמת, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו גם פה, אל תשכחו ללחוץ על הסאב והלייק והפעמון, כדי שתדעו כשאנחנו עולים עם סרטון חדש. ואתם מוזמנים להצטרף אלינו גם באתר שלנו, gamerspec.co.il, וכמובן ברשתות החברתיות שלנו, באינסטגרם, בפייסבוק, ובאמת באיפה שאתם רוצים, אנחנו נמצאים שם, אפילו בטוויטר, כן כן. אז עד הפעם הבאה, אני הייתי שי. רגע לא, לפני שאתה מסיים, יש עוד פודקאסטים. אנחנו לא הפודקאסט היחיד, חייבים לציין את זה. נכון, נכון, נכון. אנחנו עכשיו בעצם מתחילים סדרה של פודקאסטים חדשים שמתחילים לזרום במהלך השבוע. אז שווה לכם ללחוץ על הכפתור שם למטה של הסאב והפעמון. וכן, ועד הפעם הבאה אני הייתי שי, זה היה דין, תודה לאביחי שהצטרף אלינו, ויאללה ביי! ביי ביי!